תן לי חום ואש, אני לא אחד שיהיה בקש. מגלגל את הקוביות כאילו שזה שש בש. לא תורם לעמותה למען הקשיש, תיתן לי רק לתרום לעמותה למען החשיש. אדיש, פג בנות לא מחפש יותר קורס, מרוב שאין קרות שם את הזין בתוך תרמוס. חבר זוז, כי אני פייטר אחרי פייסל, יורים פה כדורים שלא יעצור גם פיטר שמייקל. אתם אוכלים אחד את השני וזה מטבח, אתם מכוונים על מטרות כאילו זה מטווח, אתם תקועים כמו מפגרים בתוך אותו מסך, כותבים בתים על וילות וכולכם בבית מפח. מה שהולך פה זה רק טרנסים, זה לא יוצא מכם ממש כמו חתימה מפרסי. נובלים כמו איזה פרח, אף אחד פה לא מחזיק יותר משעתיים כמו קסנים מקרח. אני לוקח כדורים בגללה, פף פף פס, אני והחבר'ה עצורים בגללה, פף פף פס, כי החיים מתגלגלים בגללה, פף פף פס, בגללה, פף פף פס, בגללה, פף פף פס, אני לוקח כדורים בגללה, פף פף פס, אני והחבר'ה עצורים בגללה, פף פף פס, כי החיים מתגלגלים בגללה, פף פף פס, בגללה, פף פף פס, בגללה, פף פף פס. בפרדס חנה העישון מזמן התחיל פה, אז הכנתי ראש שגם על שין לא יצליח להפיל טוב. סטלנים, אפילו חמישי הפך לחג.